הרחוב שמחבר את קריית אונו הוותיקה עם השכונה החדשה הוא רחוב אליעזר בן יהודה. מילים מילים, מילים מילים, הוא בדם ממוחו הקודח. מי היה האיש הזה? האם עסק רק בהחייאת השפה העברית? כמו הנביאים הקנאים לשם, הוא קינה לפועל ולתואר. אליעזר בן יהודה נולד בווילנה בשנת 1858 ליהודה ולפגה פרלמן, כאליעזר יצחק פרלמן. בן חמש מתייתם מאביו ונשלח ללמוד בחדר, ובהמשך בישיבה. בגיל 17 מתוודע בן יהודה לרעיון התחייה של עם ישראל בארץ ישראל. הוא מתמסר למטרה זו. הוא מפרסם מאמר ראשון, שאלה נכבדה, בנושא, בירחון השחר, וחותם בשם העת בן יהודה. למרות ניסיונותיה של אמו לכוונו לרבנות, הוא נוסע לפריז ללמוד רפואה. שם הוא נדבק בשחפת, נוטש את לימודיו ונוסע לאלג'יר להבראה. 1881, אליעזר פרלמן נושא את דבורה יונס לאישה בווינה, ובסוף אותה שנה הם עולים לארץ ישראל. בהגיעם ליפו הופך אליעזר פרלמן את שם העת שלו לשם הרשמי בן יהודה. הוא מכריז שמאותו רגע ואילך ידבר אך ורק בעברית. כך קם הבית העברי הראשון. בני הזוג קובעים את ביתם בירושלים. בנם בן ציון היה לילד הראשון שעברית היא שפת אמו. לימים משנה בן ציון את שמו לאיתמר בן אבי. איתמר בן אבי, שאביו היה נביא, גבר כלבבי אליעזר. המשפחה חיה חיי דלות ודוחק תקופה ארוכה. הם נרדפים ומוחרמים על ידי הקהילה האורתודוקסית בירושלים, שראתה בבן יהודה משוגע ומחלל הקודש בשל השימוש בשפה העברית בחיי היום-יום. עיסוקו העיקרי של בן יהודה הוא בעיתונות. תחילת עבודתו בעיתון חבצלת, ובמקביל הוא מוציא עיתון משלו כנספח, מבשרת ציון. כשהוא עוזב את חבצלת, הוא מוציא לאור את הראשון בעיתוניו העצמאיים, הצבי, בשנת 1884. 30 שנה עוסק בן יהודה בעיתונות למבוגרים ולילדים. הוא דבק במטרה וכותב על התחייה הלאומית, ההתיישבות והעבודה העבריים, ויוצא נגד היישוב הישן בירושלים. העיתון משמש אותו להפצת חידושי הלשון שלו. ניסיונותיו ליצור עיתונות חופשית מעלים את חמתם של השלטונות הטורקיים, והם סוגרים את עיתוניו פעם אחר פעם. מנגד, החרדים ביישוב הישן מתנכלים לו, ואף מדווחים לשלטונות הטורקיים שבן יהודה מעודד בעיתוניו למרד נגד השלטון. הוא נאסר ויושב שנה בכלא. הברון רוטשילד מסייע בידו להשתחרר. 1891, רעייתו דבורה נפטרת ממחלת השחפת, והוא נשאר אדם חולה עם שני ילדים קטנים. במצוקתו הוא פונה לאחות אשתו פאולה לבוא לעזרתו. היא מגיעה ארצה, ניסית לו בשנת 1892, והוא מצליח להדביק אותה ברעיון הציוני של תחיית העם בארצו ובשפתו העברית. פאולה משנה שמה לחמדה, לומדת את השפה העברית ועוזרת לו בכתיבה ובעריכה. בעקבות המאסר והחוקים הנוקשים של השלטונות הטורקיים, משקיע בן יהודה את עיקר מרצו בשפה העברית. הוא אוסף ומחדש מילים, מדפיס את מילון הלשון העברית הישנה והחדשה. כתב גלידה, כתב את כל, את כל מילון בן יהודה, ועוד הוסיף מילים לברו ונוצתו המהירה.
מספרים שכאשר חסרו לו מילים בעברית, הוא אסר על השימוש בתחליף הלועזי והשתמש במילה זה. תשים את הזה על הזה. 1919, אליעזר בן יהודה פונה לנציב העליון בארץ ישראל, הרברט סמואל, בבקשה להכריז על השפה העברית כשפה רשמית בארץ. הנציב נענה לבקשתו. באותה שנה הוא מייסד את האגודה שפתנו. פעילותו רבה וקדחתנית. הוא מייסד עם דוד ילין את ועד הלשון, שלימים הופך לאקדמיה ללשון העברית. הוא משמש כיושב ראש הוועד עד יום מותו. הוא עובד ימים כלילות להרחבת המילון, כותב ספרי טבע וגיאוגרפיה, מתרגם ספרים קלאסיים כמו סביב העולם ב-80 יום, מייסד ארגונים כמו תחיית ישראל, הדוגלים ברעיון עבודה חקלאית בארץ. כל הארגונים מבוססים על ערכים בחינוך הלאומי ובשפה העברית. הוא נאבק בקנאות הדתית ששלטה בירושלים. אליעזר בן יהודה נפטר בביתו בירושלים בחנוכה שנת תרפג. פעילותו התרבותית מסועפת, אך הוא נשאר בתודעה כמחיה השפה העברית, עליה נלחם בתנאים קשים תוך הקרבה עצמית שפגעה בו ובמשפחתו.